חברת מגה יוצרים אירוע. אנחנו כבר משווקים את משטחי ההפקה על הקרח אקולוגי במשך כמעט שנה שלמה בארץ, ואנחנו מאמינים שהילדים מצביעים ברגליים. מחליקים ברגליים. כיף פה, ממש כיף פה, אבל זה לא כמו בלולה פארק, אבל עדיין כיף שהביאו לפה החלקה קרח במעלה אדומים. ההבדל הוא לבין כל משטח אחר, שהמשטח הזה יותר זמין. ברגע שהמשטח הוא קרח, התחזוקה שלו היא מאוד בעייתית, מאוד קשה, ולכן אנחנו יודעים שיש בודדים כאלה בארץ, ולכן אנחנו מפה אנחנו יכולים לעשות את זה בכל אוכלוסייה כמעט, בכל המקומות. לא להחליק, מחכים לכם.